חקלאית במרכז אודינה. לחווה יש צימרים לשירות הלקוחות, ויש יקב עם מגדל ניסיוני להפקה שנמצא בחסות גופי מחקר. המבנה עצמו הוקם ב-1600 וגרים בהם בני משפחת פירוזיני. גברת פירוזיני יורדת כאן במדרגות ומלווה אותנו, והיא מראה לנו, הנה פה היא הולכת, ואנחנו בדרך ליקב שנמצא מתחת למגדל, והמגדל עצמו משמש כחלק כאן. הנה לשירות האורחים בצימרים, בריכת שחייה קטנה אבל נחמדה, אווירה מסביב כפרית, אווירת נופש, כאן אפשר לבלות את הקיץ. אנחנו מתחילים ביקב, החביות בקירור מקוררות היטב. אני לא יודע בדיוק מה באמצע, כנראה מכוון על התאריכים שבהם שמים את זה. תסביר. נו, איפה ההסבר, דוד? Spiega un po' il... Allora, voi sapete, you know Foucault, the French scientist, demonstrated that the earth or our axis in the 19th century with Chopin, and at the beginning we simply built a stone ball, but afterward, as you probably have understood now, after we are 2 hours... אחת צריכה להיות מאוחדת, כי היא מספרת שהדודים, אבא של הוועדות שלה, הם כל הזמן רבו, ואז הכל נשאר לממשלה ושום דבר להם. אז היא אומרת לילדים שלהם, אל תריבו אף פעם, המשפחה צריכה להיות מאוחדת. כי כשמאוחדים אז אפשר לבנות דברים גדולים, וכשאפילו אתה משהו גדול מאוד, כשאתה רב, אז הכל הולך לאיבוד. אז זה לא קשור עם היין. לא. זה סתם פילוסופיה של החיים. נכון. יפה. אני אמרתי שכל בית צריך מוטו. אני אמצא מוטו בשבות, ומצאה מוטו שכשהכל ביחד הדברים גדולים הולכים לגדולים, וכשהכל מפוזר הדברים גדולים מתפתחים. קודם כל... Che cosa vuol dire? Per il vino. Ah, per il vino. He asked me an interesting question. What means this for wine making? And I say, no, this is a bit of an architect. But my opinion, my point of view, is also important for wine making. Because, you know, the earth turns on the axis, yeah, make the difference of temperature. Day and night, which for winemaking, especially for white wine, we are specialized in, is very, very important. And for people who work together with nature, with earth, is a sign, because we can't do anything on our own. Earth is not needs our work to work together. We have to work together, earth and man. האיזון דריש גם במשפחה וגם ליצור היין, ולכן המשקולת הזאת פה מצביעה גם על האיזון ביין, המטוטלת, גם לטבעו של היין. טוב, ניפרד מהמטוטלת, ואני מקווה שהבנו למה הכוונה. זהו עולם הכניסה, ומבט קל אל עולם הייצור, שאליו אנחנו
לא ניכנס, גם פה הכל נרוסטה, כפי שמקובל אצלנו. אולי שונה קצת מאצלנו, זה גג הבטון היצוק הזה למעלה. מקומה העליונה, מבט לעבר הכרמים, אשר מהכפנים שלהם מייצרים את היין. תוכלו לראות את היקב, את הכפנים, עד למרחוק, המבנה של העובדים, ועוד כרמים פה, כדי לחזור לבקר פה בתקופת הבציר, יכול להיות מעניין. גם מצד שני של האחוזה עד מרום הגבעה, כפי שנשאר למעלה היער הטבעי, אולי זו שמורת טבע שאסור לפגוע בה. המבנים של האחוזה ולמעלה עוד מבנים של מישהו מהאחוזה. הכרמים של מודידה. מקום היא גם אומנית. של המטוטלת מהקומה העליונה, יש לי הרגשה שמדובר באלמנט ארכיטקטוני ולא משהו שיש לו משמעות כלפי היקב.